שלום וברכה לכל הציבור הקדוש, אם ירצה השם, בסייעתא דשמיא אנחנו נמצאים בפרשת ואתחנן תשפ"ד. אני אתחיל, שבת נחמו, באמת מה זה שבת נחמו? שימו לב, זה פלא פלאים. כל חודש יש אותו מזל כל החודש. דיינו, אלול זה חודש שלם, תשרי חודש שלם. החודש היחיד שבאמצע החודש משתנה המציאות. זה חודש אב. עד תשעה באב נקרא אב, מתשעה באב ואילך, הוא נהפך להיות מנחם. נחמה, ברכה, ט"ו באב מגיע. אין דבר כזה שבאמצע חודש יש שינוי. הקדוש ברוך הוא אומר, הבנים שלי מצטערים, הבנים שלי יושבים בצער, זה סיבה שתבוא להם מיד נחמה. שבת, נחמו, נחמו עמי. מה זה נחמו? אפשר לחלק גם חצי חודש. נחמו, נחמו עמי, יאמר אלוקיכם. אז קודם כל, שקוראים לשבת הזאת שבת נחמו, תבינו איזה חסד השם עשה איתנו בשבת הזאת שקוראים לשבת נחמו. אבל אני אתחיל, אם ירצה השם, ברעיון בתחילת הפרשה, אבל אני רוצה בעיקר לדבר את השיחה על המשך הפרשה. אני אתחיל את תחילת הפרשה. יש לנו כלל שאין דבר כזה, כך כותב ספר חסידים, שתפילה על רוחניות לא מתקבלת. אין כזאת מציאות. אמר רב סמלאי, למה משה התפלל 515 תפילות להיכנס לארץ? מה, הוא רוצה לאכול פירות? שלומן, מה, הוא צריך את הפירות שלהם? השם אומר לו, הרבה מתוקן לך. אומרים חז"ל, רצה לקיים את המצוות התלויות בארץ. אז למה משה התפלל להיכנס לארץ? בשביל מה משה התפלל? לקיים מצוות. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? לא שומע לו. איזה מין דבר שלא שומע לו? בספר מגלי עמוקות, הוא מוסיף שמשה רבינו קיבל על עצמו קבלות טובות. חוץ מה-515 תפילות, הוא קיבל לחבר ש"ס משניות, הוא קיבל לחבר את הבבלי, הוא קיבל על עצמו לחבר את הירושלמי, הוא קיבל על עצמו את כל הקבלות הטובות, ופתאום התפילות של משה לא נענות. מאוד מאוד תמוע. שאלה שנייה, הרבה יותר קשה. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? לא רוצה. זכותך, הקדוש ברוך הוא מלך, לא חייב להגיד. אבא לא חייב להגיד לבן תמיד כן. צריך לדעת, גם, צריך לדעת לקבל גם לו. אבל הוא לא, הוא מסביר לו. רב לך, יש לך מספיק. אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. מה זה רב לך? מצוות אף פעם זה לא מספיק. תמיד תלמד עוד, קיים עוד מצוות. רב לך, אני רוצה עוד. ככה מחנכים אותנו. כל הזמן במצוות תמיד תשאף לעוד מצוות, תשאף לעוד דברים. פתאום פה, מה אומר הקדוש ברוך הוא ליעקב, למשה רבינו? רב לך, אל תוסף דבר אליי. אז אני אתן לכם שני תירוצים מאוד מאוד יפים, ותשמעו חידוש נפלא מאוד, שאחד מהם התחדש לי השנה. אחד ראיתי לפני כמה שנים, אבל אחד השנה בסייעתא דשמיא התחדש. התירוץ הראשון, אני רוצה להסביר ככה. הוא אומר, כשאתה עושה מצוות, כמה זמן אתה עושה מצווה? רק כשאתה מקיים את המצווה. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, כשאתה לא תתפלל, כשאתה תפסיק את התפילה ולא מתפלל, אז כל רגע אתה מקיים מצווה. למה אתה מקיים מצווה? שכל רגע אתה לא מתפלל. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה מקבל הרבה יותר מצוות, אתה לא מקבל פחות מצוות. כי ככה, כשתיכנס לארץ, כשתאכל אוכל, תצטרך לאסר אותו. כשתהיה לך עץ, תצטרך להשאיר אותו אורלה. אבל לא תקיים כל רגע ורגע. פה אני נותן לך מצווה שכל רגע ורגע אתה עושה את רצון השם. אתה מבטל דעתך מפני רצון השם. מי שמבטל דעתו מפני רצון השם, אין שנייה שהוא לא מקיים מצווה. אז אתה מקיים מספיק מצוות, הרבה יותר מצוות במצב הזה, אז אתה לא צריך להתפלל. אז באמת תפילתו של משה נענתה. כי הוא מקיים הרבה מצוות. זו הייתה התשובה. סתם אני אומר לכם שאני מכיר מישהו שהגיע לברית מילה, ואני לא אגיד את השם שלו. היה שם הגאון הרב יעקב הלל. וכיבדו את האדם ההוא להיות סנדק. אבל הוא ראה שהרב יעקב הלל הגיע לברית. אז זה שכיבדו אותו להיות סנדק, הוא אומר, אני מוותר על הסנדקאות, אני רוצה שהרב יהיה סנדק. אני לא מוכן שהרב נמצא פה, שהרב לא יהיה סנדק. הוא אומר, לא, מה פתאום אתה? אומר לו הרב, אני לא, זה הרב. אז מה אמר לו הרב יעקב הלל? אמר לו, שמע, הגיע אליי עכשיו מישהו שזקוק לברכה גדולה.
נתן לו את השם, תברך אותו. אתה ביטלת, אתה מאוד תכננת להיות סנדק, רצת למקווה ותבלת בבוקר, כל הבית כנסת לא אמרת חנון בבוקר, וכעת, אתה יודע, את כל התוכניות שלך, בשנייה האחרונה, השתבשו לך. אתה ביטלת את רצונך, כי אתה אומר, אני לא מחפש את הסנדקאות בשביל עצמי, אני רוצה את רצון השם. אמר לו, תעשה לי טובה, אם אתה ביטלת את רצונך, עכשיו הגיע, אמר לו, יש איזו בחורה שנמצאת במצב מאוד מאוד לא פשוט, תברך אותה. הוא ברך אותה, ואני אומר לכם, דרך פלא, מהרגע שהוא ברך אותה, השתנה המצב. ואז הוא אמר, ראיתי שקיימתי מצווה במה שאני לא סנדק. כלומר, לא במה שאני סנדק. סנדק, אתה מצווה רק שאתה סנדק. פה קיימת מצווה, כל רגע שאתה לא היית סנדק, אתה ממשיך לקיים מצווה. אתה מקיים יותר מצוות. זה תירוץ אחד. אבל השנה, ראיתי תירוץ אחר, מיוחד במינו. פלאי פלאים. תשמעו את החשבון. מי כתב אותו? היה אחד שקראו לו הגאון רב אלחנן הלפרין. הוא היה רב של גולדרס גרין בלונדון. הוא היה רב שם. הוא מביא בשם הרוגוצ'ובר. הרוגוצ'ובר זה בעל צופנת פענח, היה גאון עולם. אומר, חזל אומרים שאווירה דארת ישראל מחכים. אומר, מה פתאום האוויר? איזה מין דין זה באוויר? ממתי שמענו שהאוויר? תגיד, הארץ מחכימה. אני נמצא... אתה מגיע לבית כנסת, אתה אומר, האוויר של בית המדרש מחכים? אתה לא אומר האוויר, איך אתה אומר? הבית כנסת, הוא נקרא מקדש מעט, הרצפה, הקרקע. פתאום בארץ ישראל לא מתייחסים לקרקע. למה מתייחסים? לאוויר. שואל, מה הרעיון? אמר, רעיון יקר. אמר, ידוע שכותב האור החיים הקדוש, שכל מה שמשה רבינו היה עושה, זה היה נצחי. הוא נתן לנו את התורה, נשארה לנצח. נתן לנו פלפול הדאורייתא, את כל החידושי תורה, נשאר לנצח. ואומר האור החיים שאם משה היה נכנס לארץ ישראל, זה גמרא במסכת סוטה, נווה תהילה, לא היה יכול להיחרב בית המקדש. כי אם משה רבינו היה בונה את בית המקדש, לא היה נחרב. לא היה נחרב בית המקדש. נמצא שהקדוש ברוך הוא לא יכול לתת לו להיכנס לארץ. כי אם הוא היה נכנס לארץ, והוא היה בונה את בית המקדש, ובני ישראל היו חוטאים, מה היה קורה? הוא לא היה יכול לחלות את חמתו בעצים ואבנים, ואז במי הוא היה צריך לחלות את חמתו? בכלל ישראל. אם הוא היה צריך לחלות את חמתו בכלל ישראל, אז הוא אומר, כל עם ישראל לא מקיימים מצוות. הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא, אתה אדם אחד. אתה היום מקיים מצווה, תקיים כמה מצוות לבד. אבל ככה, ברגע שאתה לא תיכנס, ייבנה בית המקדש על ידי שלמה. כשיבנה בית המקדש על ידי שלמה, הוא יוכל להיחרב. כשהוא יוכל להיחרב, בזכותך כל עם ישראל יישאר. אז כל המצוות שאנחנו מקיימים עד היום, כולם נזקפים לזכותו של משה רבינו. אז רב לך, אתה לא מפסיד שום מצווה. הוא אומר, אבל מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא רצה שמשהו משה רבינו ייתן לנו. הוא אמר לנו, עלה אל הר ראש הפסגה, עלה אל הר נבו, הוא ראה בעיניך. הוא שמה הוא צריך לתת לו לראות? הוא לא נותן לו להיכנס, מה הוא נותן לו לראות? הוא אומר, הוא רצה שבראייה שלו יקדש את האוויר של ארץ ישראל. הוא אומר, ולכן אוויר עד ארץ ישראל מחכים, זה לא תלוי בקדושה של בית המקדש. זה לא משנה אם היה הקדושה הראשונה בטלה, לא בטלה, הקדושה השנייה בטלה, לא בטלה. זה כבר לא מתבטל, כי זה משה רבינו עשה. ברגע שמשה רבינו הסתכל, על מה הוא הסתכל? הוא לא הסתכל על הקרקע, הסתכל על כל האוויר של ארץ ישראל. משה רבינו קידש את אוויר עד ארץ ישראל. וכיוון שנשאר לנו האוויר של ארץ ישראל, אוויר עד ארץ ישראל מחכים לעולם, אז יש פה חסד גדול במה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, לעמוד ולעלות אל ראש הפסגה. אז קודם כל יש לנו תשובה נפלאה, שכשיהודי מתפלל באמת על משהו, כשיהודי מתפלל מעומק הלב, הקדוש ברוך הוא מקבל את התפילות. אין דבר כזה שיהודי יתפלל, והתפילה שלו לא תתקבל. אני רק מספר לכם סיפור אחד, ואני רוצה להגיע לחלק השני, שעליו אני רוצה בעזרת השם למקד את השיחה אם ירצה השם. סיפור שאני שכחתי ממנו, ועכשיו פשוט מישהו הביא לי איזה אלון שהיה לפני כמה שנים, שכתוב שם את הסיפור הזה בשמי. אני אבל כבר ברוב כל שנים שכחתי בכלל מהסיפור הזה. הוא מספר שם ככה, שהיה איזה אברך שהיה עומד לפני חתונת ביתו. חתונת ביתו. והאברך הזה למד במיר בירושלים. והוא לא יודע מאיפה הוא יתחיל לחפש את ההוצאות לחתן את הבת שלו. מישהו אמר לו, תטוס לחול,
תאסוף שם כסף. הוא אומר, אבל אין לי כסף, תיסע לחול, תאסוף כסף. הוא אומר, אבל אין לי אפילו כסף לכרטיס, תיסע, גם אין לי כסף. טוב, עוברים כמה ימים, הוא מגיע לתיבת הדואר, הוא רואה הזמנה, הוא רואה שם כרטיס תיסע. מסתכל, לא מכיר לא את הצד של החתן, ולא את הצד של הקלה. אבל היה שם מכתב. אומר לו, אתה לא מבין מה זה. אומר, אני הייתי בחור בישיבה קטנה בירושלים, ואתה למדת בישיבת מיר, והלכת, ומאוד מאוד מיירת. פתאום ראית אותי מסתובב ברחובות, יושב על הגדר. הייתי נער עבוד. הנחת לי את היד, היד שלך על הכתפיים שלי, ואמרת לי, מה קורה? אמרת לך, אני רואה שאין לך זמן. אז אתה חייכת, אמרת, יש לי את כל הזמן בשבילך. והתיישבת איתי, לילה שלם, דיברתי איתך על כל הקשיים שלי, ואתה הודדת אותי כל הלילה, ואמרת שאתה תלמד איתי כמה פעמים, ובאת והתעניינת בשלומי, תדע שבזכותך סיימתי את הישיבה קטנה, הגעתי לישיבה גדולה, התחתנתי, הקמתי בית שומר תורה ומצוות, וכל מה שיש לי היום, זה בזכות מה שאתה, כשמיארת, אמרת לי, יש לי את כל הזמן בשבילך. אז אני מרגיש שאני חייב לך את החיים, שלחת לך כרטיס טיסה, אני מאוד אשמח שתבוא לחתונה. הוא אמר, טוב, קיבלתי כרטיס טיסה לחול. נסע לסוף, הוא מגיע לחול, יושב, הוא מיד אומר לו, אתה אורח שלי בתוך הבית. אתם יודעים, אדם שמחתן, אז מגיעים ההורים שלו, מגיעים חמי וחמותו, הלו כולם, היה לו בית שלוש קומות, הוא היה עשיר, אז כל המשפחה הייתה שם, האחים, כולם נמצאים בבית. והשאלה הראשונה שכולם שואלים, מי זה? והוא אומר לכולם, זה מי שהציל לי את החיים. טוב, יושבים שם כולם, שאלו אותו, מה קורה אצלך? הוא אומר, ברוך השם, אני כל כך שמח, אני לא העליתי בדעתי שלילה אחד והושטת יד אחת תגרום לי לכזאת ברכה. אבל גם אני נמצא עכשיו בתקופה לא פשוטה, גם אני ברוך השם הרסתי את הבת, אבל אין לי כלום, כי קניתי דירה, ואני משלם משכנתה, וכל הכסף שלי הולך על המשכנתה, אז לא נשאר לי כלום לצורך עצמי. ישבו שם כל המשפחה, עכשיו אביו, חמיו, הוא, האחים, כל אחד אמר, אני לוקח חלק ממה שהוא היה צריך, חילקו את הכל ביניהם, אמרו לו, אתה לא צריך לאסוף, הוא חזר אחרי שבוע עם כל הכסף של חתונת הבת שלו. ואז הוא אומר לי, תראה מה זה, פילי פלאים. אני ישבתי לפני כמה שנים ועשיתי חסד, ואמרתי, יש לי זמן בשבילך, והקדוש ברוך הוא אומר, אתה יש לך זמן בשבילך, אני אדאג שאתה תחסוך את הזמן, שלא תצטרך לחטט רגליים בגמחים, לא תצטרך לחטט רגליים בכל הדברים האלה. אני אתן לך את הברכה ואת הישועה. יהודי צריך לזכור טוב, כשיהודי מתגבר על עצמו, מבטל את רצונו בשביל הרצון של השני, והוא מחפש, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, תקבל ממני פי כמה וכמה. זה החלק הראשון. בפרשת השבוע, יש לנו בהמשך הפרשה, את הפרשה הכי מפורסמת בתורה. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אני רוצה לדבר איתכם, לא על שמה ישראל, אפשר הרבה לדבר על שמה ישראל, אני רוצה לדבר איתכם על הפסוק הראשון בפרשה הזאת, ואהבת את השם אלוקיך, בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. דורשים חז"ל במסכת ברכות, בכל לבבך שני יצריך, בכל נפשך אפילו נוטל את נפשך. רבי עקיבא סורקים את בשרו במסרקות של ברזל, אומר כל ימי הייתי מצטער. כשאני אומר בכל נפשך, אני באמת אשמח לעמוד בניסיון, ואני רואה שברוך השם חיכיתי וקיבלתי בכל מעודיך, או כל ממונך, או כל מידה ומידה שלך, שאדם מתגבר על עצמו ותופס משהו, יש לו את הברכה. הגיע יהודי מברך לבית ישראל מגור, ואמר לרבי מגור, אמר לו, רבי, תשמע, אני לא יודע מה קורה לי, אני כבוי, כבוי. אין לי חשק להתפלל, אין לי חשק ללמוד. כל המצוות אני עושה אותן בכבדות. בלי חשק, בלי כלום. תגיד לי, זה שווה משהו? זה שווה, זה לא שווה, אין לזה צורה, אין לזה ערך. ואני יושב מהבוקר עד הלילה, בלי חשק. ומה שניסיתי, ולשמוע שיחות מוסר מפה ושיחות מוסר מפה, אני מרגיש כבד. מה התכלית שלי? הרב מגור לא ביטל את הדברים שלו. אמר לו, אתה שואל שאלה יפה. אמר לו, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אם עכשיו היה מגיע אליך מישהו, ושם לך אקדח על הראש, או שאתה מתנצר, או שאני שם לך כדור בראש, מה היית עושה? מה זה מה הייתי עושה? שים כדור בראש, יהרג ובל יעבור.
עבודה זרה? אנוסים? אני הייתי מוסר נפש. הוא אומר לו, אתה בטוח? הוא אומר לו, מה השאלה בכלל? ירג, הוא בא לי עבור. מישהו יגיד לי, או עבודה זרה, או כדור בראש, אני בלי שום שאלה. אומר לו, אם אתה שמת לב, ואהבת את השם אלוקיך, רק בפעם השנייה כתוב בכל נפשך. לפני כן כתוב בכל לבביך. אומר, אתה מה זה בכל לבביך? שגם אם יצר הרע נוטל לא רק את נפשך, אם יצר הרע נטל את לבבך, ולקח לך את כל החיות ואת כל השמחה, אתה צריך להמשיך לאהוב את השם ולעשות את המצוות בלי חשק. וכשאתה עושה את המצוות בלי חשק, אין עבד השם גדול יותר מזה. אדם, כשיש לו סיפוק, כשיש לו את השמחה במצוות שהוא עושה, אז הוא מרגיש בנוח. אבל כשאין לו סיפוק ואין לו את השמחה, הוא עושה את המצוות נטו בשביל רצון השם. הוא עושה את המצוות נטו בשביל הקדוש ברוך הוא. אז הוא אומר לו, זה כתוב לפני ובכל נפשך, זה יותר חשוב. אז הוא אומר לו, תראה מה אתה זוכה. אתה זוכה לקיים כל היום, כל היום, כל יום, את כל המצוות בכל לבביך. נתנו לך את הלב, לא נתנו את הממון, לא נתנו את הנפש, נתנו לך את הלב, ואתה מקיים מצוות. איזה תמונה חדשה נתן לנו הבית ישראל מגור, שבן אדם מתגבר על עצמו. המביט, יש לו ספר, היה דיין בבית דין של הבית יוסף. למביט יש ספר שקוראים לו בית אלוקים. הוא כותב שם בשער התפילה. הוא אומר, כתוב, כי אתה שומע תפילת כל פה. אומר, מה זה כל פה? אתה שומע תפילת כל יהודי. אומר, מה יהיה אם יהודי מתפלל בלי חשק, בלי כוונה, בלי כלום? הוא מוציא את זה רק בפה, והוא אפילו לא חשב על מילה אחת. הקדוש ברוך הוא, אנחנו מברכים על זה, זה לא בכלל לבטלה. כי אתה שומע תפילת כל פה. אומר, למה? הוא אומר, השם שפתי תפתח. ופי, גם אם הפה שלי לבד מדבר, יגיד, זה תהילתך. למה זה תהילתך? אתה רואה שאוטומט, למי אני פונה כשיש לי קושי? רק לקדוש ברוך הוא. בלי כוונה, בלי כלום. אני עובד על אוטומט שאני פונה לקדוש ברוך הוא. זה תהילתו של השם. ועל כן הקדוש ברוך הוא שומע את התפילה שלך, גם אם אתה לא מכוון כלום. אל תזלזל בזה שאתה רואה שקשה לך, ואתה רואה שאין לך חשק. תדע שגם אם אתה מקיים את המצוות בלי חשק, יש לזה ערך עצום. אתה מקיים מצוות עשה דאורייתא, חוץ ממצוות התפילה, חוץ מהתלמוד תורה, גם מצוות ואהבת את השם אלוקיך בכל לבביך. אתה אוהב את השם, זה מראה כמה אתה קשור לריבונו של עולם. אני רוצה לספר לכם כמה אדם שעומד בניסיון וקשה לו, ובכל זאת הוא מתגבר, הקדוש ברוך הוא, כמה הוא חשוב בשמיים. אני מפחד להגיד את זה, אבל הרב בידרמן הביא שהחפץ חיים אמר, אני לא יודע איפה הוא ראה את זה בחפץ חיים, הוא כתב את זה באחד העלונים שלו, בבר הפרשה, בפרשיות של יוסף, הוא שואל שאלה צועקת. יוסף נעלם מיעקב אבינו 22 שנה, ומגיע שרח בת אשר ומודיע לו, עוד יוסף חי. מה אומר משה, מה אומר יעקב אבינו בחיר האבות בפרשת ויגש? אלך והראה את בני בטרם אמות. רגע, ואם לא תמות, מה, אתה לא רוצה לראות את הבן שלך? 22 שנה לא ראית אותו. אתה לא רוצה לראות אותו? לראות מה קרה לו? לראות איפה יוסף? איפה הוא בצדקו? איך הוא עומד בניסיונות? מה זה אלך והראינו בטרם אמות? לא, אלך והראינו. אמר החפץ חיים לתלמידים שהתאמצו לבוא לחפץ חיים לתפילות הימים נוראים בישיבה. חפץ חיים נכנסו, פרץ החפץ חיים בבכי. החפץ חיים הזה בדורו, מה נגיד אנחנו בדורנו? אמר להם, רבותיי, תלמידים יקרים, יעקב אבינו אומר ליוסף, אומר לבנים שלו, אני לא עמדתי בניסיונות שיוסף עמד. אני עמדתי בניסיונות אחרים, של רמאי, שקרן, בממון, אבל לא עמדתי בניסיונות של טומאה שיוסף עמד. אני אוכל לראות אותו רק בעולם הזה. בעולם הבא, אני כבר לא אוכל לראות את משה, את יוסף. אלך והראינו, אני רוצה ללכת לראות אותו בטרם אמות, כי כשאני אמות, אני כבר לא אוכל לראות את יוסף, כי הוא עמד בניסיונות שאני לא עמדתי. ואז אמר החפץ חיים לתלמידים שלו, אני הייתי בדור שהיה קצת השכלה. אתם בדור שהשכלה והקומוניזם וכל האידיאלים האלה תפסו את כולם ושיגעו את כולם.
וכשאתם נשארים בחורי ישיבה, יושבים ללמוד, אני יכול לראות אתכם רק פה. אז אתם לא עשיתם לי טובה שבאתם לראות אותי. אני שמח לראות אתכם, כי אני החפץ חיים לא יוכל לראות אתכם בעולם הבא. אתם שומעים מה יעקב בחיר האבות אומר אל הבן שלו? אני לא יוכל לראות אותו, כי הוא עמד בניסיון. תראו כמה חשוב בעיניו של הקדוש ברוך הוא, מי שעומד בניסיון. כמה זה יקר, מי שעומד בניסיון. אנחנו לא מבינים מה שזה, איפה... אני הבאתי את זה בליל תשעה באב, אבל לא הקליטו את זה, כי כל הלשון לא עבד בליל תשעה באב. אני הבאתי לכם סיפור מדהים, סיפור נפלא. היה יהודי, את הסיפור הזה סיפר רב אהרון שכטר, ראש שיבת רב חיים ברלין בארצות הברית. הוא פגש מישהו ואמר לו, אני רוצה לספר לך. שהיה יהודי שקיבל לו עלינו התקף לב, והיה בלי הכרה. והוא שכב במיטה, והוא היה ממש חלוש, וכל הילדים היו בלחץ, שהרופאים אמרו להם שהם לא יודעים אם האבא ישרוד את ההתקף לב הקשה שהוא קיבל. והנה האבא מתעורר, הוא רואה את כל הילדים ככה מבועלים, כולם עם עיניים נפוחות מבכי, עיניים דומעות, הוא שואל אותם, מה קרה? אומרים לו, אבא, אתה במצב מאוד מסוכן, לא יודעים אם תחיה. אומר להם, אל תדאגו, אני אחיה עוד 15 שנה. באמת, הטיב המצב שלו, והוא חי עוד 15 שנה. שואלים אותו, סליחה, אבא, מאיפה אתה יודע שתחיה עוד 15 שנה? אמר להם, תשמעו, אני למדתי בתלמוד תורה בארצות הברית. היה תלמוד תורה אחד בניו יורק, והיה ישיבה אחת שהקים אותה רב שרגה פייבל מנדלוביץ', תורה ודעת, הוא הקים ישיבה. והוא בתור ראש הישיבה היה מגיע לבחון בתלמוד תורה. ואני הייתי בכיתה והוא בחן אותי, ובאמצע המבחן שהוא בוחן, כל ילד שענה תשובה נכונה, היה לו שקית של סוכריות עדשים, קטנות כאלה, הוא היה נותן לכל ילד סוכריה. הוא אומר, הוא חילק את הסוכריות, הוא שאל אותי שאלה, עניתי לו תשובה נכונה, אבל נגמרו לו הסוכריות בסקית. הוא ראה שאני ככה מוכזב, אתם יודעים מה זה ילד שאין לו פתאום סוכריה? אז אמר לו, אני מחר יביא לך, אם ירצה השם, בלי נדר, סוכריה. בלי נדר, אני אביא לך סוכריה. וחיכיתי, אבל הוא הגיע לישיבה, השיעורים, השיחות, התרדות, פרח לו מהראש. הוא אומר, אני חיכיתי עוד חודש, הלכתי לידו, הלכתי בבית כנסת להגיד לו שבת שלום, בישיבה, שיזכור את הסוכריה, אבל הוא בחן את כל הכיתה, הוא לא זכר אותי, לא הביא לי את הסוכריה. היה לי אכזבה מאוד גדולה. הרב הבטיח לי ולא נתן לי את ההבטחה. הוא אומר, כשעכשיו הייתי חולה, הגיע אליי בחלום רב שרגה פייבל מנדלוביץ'. הוא אומר לי שנתנו לו רשות מן השמיים לבוא אליי, כי הוא הקים את עולה של תורה, והוא נתן הבטחה למישהו, והוא לא קיים את ההבטחה. אז הוא אמר לו, רציתי להגיד לך שסוכריה לא קיבלת, אבל תקבל במקום הסוכריה שלא קיבלת, אתה תקבל 15 שנות חיים. אז הוא אמר, לא העליתי בדעתי שצר ועוגמת נפש, שעניתי תשובה ולא קיבלתי, שווים 15 שנות חיים. סוכריה שווה 15 שנות חיים. חי עם עוד נכדים, עם בנים, אשתו, עם כל המשפחה, עוד 15 שנים. אומר, רב אהרון שכטר אמר מפה, תראה, מה שווה סוכריה בשמיים? אז מה שווה מצווה בשמיים? גם אם המצווה הזאת נעשית בלי חשק, בלי זה, אדרבה, המצווה הזאת היא מצווה כפולה, כי יש בה גם אהבת השם, יש בה מצווה כפולה ומכופלת. כמה אדם יכול לזכות? סוכריה שווה 15 שנות חיים. תבין מה אתה יכול לעשות, כמה שמחה אתה צריך לקבל. מספר רב שולם שבדרון, שהזמינו אותו פעם לבחורים בעלי תשובה, שהם עשו סיום מסכת. אז הזמינו את רב שולם שבדרון שידבר בסיום מסכת שלהם. הוא אומר, הוא הגיע לדבר, ואז קם שם אחד האבות שהיה רוסי, ואומר, אני רוצה לדרוש. עכשיו האבא רחוק מתורה ומצוות, רוצה לדרוש. שולם שבדרון אומר, אני אספר לכם מה הוא דרש. הוא אומר, אני הייתי בסיביר, גדלתי ברוסיה הקומוניסטית. ישבתי שם, הגלו אותי, כי אני מרדתי בקומוניזם. רציתי לעלות לארץ ישראל, הייתי אסיר ציון, הגלו אותי לסיביר, אתה לא תעלה לארץ ישראל. הוא אומר, אבל לא תורה ולא מצוות. הוא אומר, ויום אחד ישבתי שם, וראיתי שם איזה אחד,
שהיה חסיד חבד, שהיה יושב, מוסר את הנפש על תפילין, וכמה היו רבים איתו, מי עשרים אותו, והוא היה נלחם על כל לימוד, על כל דבר. אמרת לו, תשמע, אתם שייכים לעבר. מה אתם מתעסקים? תראה כמה אתה מוציא את האנרגיה שלך על העבר. תעזור, תשקיע בעתיד. העתיד לא נמצא איתכם. הוא אמר לי, אני רוצה לספר לך סיפור. ראית פעם עץ תפוחים? אמרתי לו, כן. אומר, השורשים של עץ התפוחים נמצאים בתוך האדמה. העלים נמצאים למעלה. השורשים ישבו ואמרו, אנחנו מגדלים את כל העץ, משאבות מים טבעיות, משאבות שרף, האילן, לכל העלים, לכל הפירות, כל התפוחים גדלים בגללנו. תראו, כל שנה גדלים תפוחים. אנחנו תקועים בתוך האדמה, אין לנו טיפה אוויר לנשום, אין כלום. אתם העלים, התפוחים, יושבים למעלה, עושים מה שאתם רוצים, חיים באוויר הטוב, יש לכם גם שמש, גם גשם, נהנים. לא ייתכן כזה מצב. אמרו להם העלים והתפוחים, אז מה אתם רוצים? להפוך את העסק. אנחנו רוצים להיות למעלה, קצת באוויר, ואתם תהיו למטה. אנחנו לא מוכנים להמשיך ככה. אמרו להם, אין בעיה. אומר, והנה הפכו את האילן, ונטעו את העלים עם כל התפוחים למטה. כשנתנו את העלים עם כל התפוחים למטה, מה קרה? השורשים, לא היה בהם כלום, אבל כיוון שנתנו מלא תפוחים חדשים, גדלו מלא עצי תפוחים מסביב, לא רק עץ אחד. היה מלא מלא עצי תפוחים. ואז, מכל התפוחים נהיה פה פתאום פרדס שלם של תפוחים. אז הוא אמר לו, דע לך, כמה שתהפכו את המצב ותגידו שעם ישראל לא, אנחנו תמיד השורשים. וכשתהפכו אותנו, אתה תראה שהתפוחים יגדלו ויגדלו עוד עצים. הוא אומר, אני אז שחקתי עליו. אבל הבן שלי חזר בתשובה. והבן הזה החזיר את אחותו בתשובה. ואחותו הזאת, והוא מחזירים אותי בתשובה. אז אומר, אני הבנתי את מה שאמר לי אותו חסיד חבד. מה הוא אמר לי? שבסוף כשהופכים את העץ, לא נשארים רק עם עץ אחד של תפוחים. גדלים פה עוד מלא עצים. יהודי שהופכים אותו. והוא לא נרתע ממה שהופכים אותו. הוא לא נשבר. הוא ממשיך הלאה. והוא הולך עם כל הכוחות. והוא ממשיך בכל הזה. זה מה שייתן לו תמיד את הברכה ואת המפתח לכל ההצלחה כולם. מוריי ורבותיי, למה בן אדם אומר, קשה לי לעבוד את השם? יש לו שלוש תירוצים למה קשה לו לעבוד את השם. תירוץ ראשון, הוא אומר, קשה לי, כי להידבק בהשם, הגוף שלי הוא גשמי, אני אוהב שטויות, אוהב הנאות. זה לא יכול להידבק. מי יכול להידבק בהשם? אחרי המיטה אני אדבק בהשם. יש נשמה, זכה, תאורה, היא תדבק בהשם. טענה שנייה, להידבק בהשם יכולים רק צדיקים, יחידי סגולה, רב חיים קניאסקי, הרב בעדני, אלה יכולים. אבל אני... עדיף שאני לא אדבר. איפה אני ואיפה הוא? אני בכלל לא בפרשה. והדבר השלישי, כדי להידבק בהשם, צריך עבודת חיים, 80 שנה של קדושה. אז נדבקים בהשם. אבל מה, אני היום, כמה אני? צעיר צ'יק, תן לי, אני עוד לא. אומר, בא הפסוק, כך אמר רב שלמה זלמן אוירבך, בא הפסוק ואומר תשובה לכל השלוש האנשים האלה. ואתם הדבקים, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם. מה אתם אומרים? רק אחרי המיטה? לא. חיים! כשאתם חיים, אתם יכולים להידבק בהשם. תדבקו במעשיו. תחזקו את עצמכם במצוות. מה תגיד? לא כולם, רק יחידי סגולה. כולכם! כולם יכולים. כל עם ישראל יכולים להידבק בהשם. הוא אומר, טוב, תגיד, אבל רק אחרי עבודה של שנים. היום! תתחיל ביום אחד. יום אחד אתה יכול. תעשה את כל מה שאתה יכול באותו יום. אתה תראה שיש לך את הכוח להידבק בשכינה. יש לך את הכוח. היה אחד שקראו לו רב נפתולי כץ. הוא היה בעל הסמיכת חכמים. הוא היה מאוד מאוד גר בפולין, ומה שקרה לו, הוא היה רב של פרנקפורט, פרצה שם שריפה, כל הבתים היו מעץ, והשריפה נעצרה ברחוב שלו. הוא היה מקובל ללקי. ואז כולם אמרו שהוא עשה קמיה שכל השריפה לא תפגע ביהודים ותפגע רק בנוצרים. ואז רצו להרוג אותו, והוא נאלץ לברוח. והוא היה מפורסם כמקובל אלקי, חכם גדול, חיבר את הספר סמיכת חכמים. בדרך שלו לארץ ישראל, הוא הגיע לאיסטנבול שבטורקיה, והוא נפטר באיסטנבול שבטורקיה, הקבר שלו נמצא עד היום שמה, בעל הסמיכת חכמים, קבור שם, הגאון רב נפתולי כץ. בדרך, הוא עבר דרך איזה בית מלכות, והוא היה יפה תואר ויפה מראה. והייתה שם אחת משרות מלכות,
המלכות, הבת של המלך, אני לא יודע מי שהייתה שם, שראתה כמה הוא יפה, קראה לו, היא לבשה בגד מאוד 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 שיכול למשוך את האדם לדבר עבירה, והוא לא שם לב, היא סגרה את הדלת. והוא ראה שהיא רוצה להחטיא אותו, הוא רץ לחלון וקפץ מהחלון מגובה גדול, ולא קרה לו כלום. קפץ מהחלון. המלך הבין ששבת שלו התעסקה פה עם קדוש עליון, המלך קרא לו, אמר לו, איזה פיצוי אתה רוצה כדי שהבת שלי לא תנזק על מה שהיא ניסתה להחטיא אותך? אמר לו, אני לא רוצה כלום, אני רוצה רק את הבגד שהיא ניסתה להחטיא אותי בו שתביא לי אותו, שמר אותו בתוך מזוודה, והוא שמר את הבגד, ואומר, אני רוצה שאחרי המאה והעשרים שלי יעשו לי תכריכים מהבגד שאיתו לא נפלתי בעבירה. אני רק רוצה שכולם ישמעו. הוא גאון שבקיא בכל התורה. מחבר ספרים, חיבר ספר סמיכת חכמים, מקובל אלקי, מתעסק בקבלה מעשית, רב עיר, בעל תפילה אדיר, מזכה את הרבים גדול. אבל עם מה הוא רוצה ללכת איתו אחרי 120 כסנגור? לא עם כל מה שהוא למד, לא עם כל מה שהוא עשה, עם הניסיון שאיתו הוא עמד. מלמד אותנו רב נפתולי כץ, בעל סמיכת חכמים, שאין דבר גדול בעולם יותר מאשר ניסיון שאתה עומד. אתה רוצה להידבק בהשם? תדע לעמוד בניסיון. תדע להתגבר על ניסיון. זה, ככה אתה עומד, ואתה מגיע ונדבק בהשם. וגם ביום אחד, לא משנה, היום, התגברת, התאמצת במשהו, התרוממת, תדע שהצלחת לקנות את כל העולם שלך, את כל הדברים. פעם ספר הרב גלינסקי, הוא הגיע לאיזה אטליז, והוא רואה את כל השולחנות שם בצד, וזה, שואל מה קרה? והגיעה לפה איזו אישה קליינטית מיליונרית, שהיא קנתה את הבשר, הטבעת שלה, עם טבעת יעלום מאוד מאוד יקר, נפלה. ואז אני מחפש את הטבעת יעלום. אז הוא רואה את הכל, הוא אומר, יתשלם לי את כל הנזקים שאני לא מתעסק, והם מחפשים, הוא וכל העובדים, איפה זה? ולפתע הוא רואה שם איזה חתול, שזורק משהו מהפה, מספר הרב גלינסקי, ורואה אותו רץ אחרי הבשר שרוח שהיה שם מונח בהשפעה. הוא מסתכל מה הוא זרק מהפה, הוא רואה שהחתול זרק את הטבעת. מרים את הטבעת. אז הוא אומר, חתול טיפש. היה לך טבעת יעלום שיכלת לקנות בשר לכל החיים שלך, לך ולנכדים שלך ולבנים שלך, לדורי דורות. את היעלום זרקת והלכת לקחת איזה טיפה בשר יום אחד. הוא אומר, ואז התעוררתי, אומר הרב גלינסקי, לחשוב, אנחנו דומים לאותו חתול טיפש. הוא אומר, לא נבוא לשמיים כמו אותו חתול. יגידו, היה לך יעלום, היה לך איזה ניסיון לעמוד בו. היה לך איזה נקודה שיכלת להתגבר על עצמך. ובמה הלכת להתעסק? באיזה בשר שרוח. בשביל הנאה של רגע אחד, בין רגע הייתה, בין רגע הלכה, אתה תקבל עליה עוד עונש. על מה התעסקת? במה בזבזת את החיים שלך? אמר הרב גלינסקי, בפרט בימי בין הזמנים, שכולנו היום יוצאים לבין הזמנים, שכל אחד ידע שכמה שהוא ישמור את עצמו יותר, כמה שהוא יקדש את עצמו יותר, אין דבר שיהיה עליו סנגור בשמיים כמו עמידה בניסיון. אם נדע כולנו לדעת את הערך של כל מילה שלנו, של כל לימוד שלנו, ודאי שנזכה כולנו לביאת גואל צדק, במהרה בימינו, אמן ואמן.